ברוכים השבים לסרטוני ההסבר. היום נעשה קצת מתלה קדמי, אם נצליח, והמצלמה שלי לא תיארס. נתחיל. תיבת ההגה. תיבת ההגה למעשה ממירה את התנועה הסיבובית שאנחנו עושים בהגה, דרך מות ההגה, לתנועה אופקית, שיוצאת בעצם מכאן. על מות ההגה יש שני צלבים, דיברנו עליהם לא מזמן. צלב אחד כאן, צלב שני נמצא למעלה. זה מתחבר כאן בתיבה. התיבה, אמרנו, מחוברת אל מה שנקרא זרוע פיטמן. לזרוע פיטמן יש תפוח, במקרה הזה מתגרז. זרוע פיטמן מחוברת למות ההיגוי שהולך בין שני הצדדים. זה נקרא תפוח היגוי פנימי. זה תפוח היגוי חיצוני. יש לנו כאן את ה... מות המייצב הקדמי מחובר בשלדה דרך בושינג, הולך לצד שני, מחובר למשולש התחתון, וזה המשולש התחתון, הוא מחובר דרך מות מקשר קטן. יש לנו כאן את המשולש העליון, המשולש העליון מתחבר לשלדה דרך ברגים, אחד מהם כאן, השני נמצא מאחורי הבולם. הבוקסות המדוברות, אלה הבוקסות המדוברות, אלה הברגים שנוטים להיפתח, פה יש שני אומים, אפשר לראות אותם. גם הברגים האלה לפעמים נוטים להיפתח, שמים גם שתי אומים או כל פתרון אחר בצד של השלדה. הדבר הזה זה הבולם. על המשולש העליון יש לנו את הבול ג'וינט העליון, במקרה הזה מתגרז. יש לנו פה את הבול ג'וינט התחתון. את המשולש התחתון, וזה הבול ג'וינט התחתון. מה עוד יש לנו כאן? ציריה, זאת הציריה, גרמושקה חיצונית, גרמושקה פנימית שרואים שם. במסטופ, אפשר לראות אותו כאן, זה הבמסטופ. מה עוד אפשר לדבר עליו? המוט שרואים שרץ כאן, זה מוט הפיתול, זה החיבור שלו למשולש התחתון. צינור בלם מתחתי מתחבר לצינור בלם גמיש ומתחבר לקליפר. זה הקליפר עם הדיסק, עם הדיסקיות, עם הרפידות בלימה. בגדול זהו לצד הזה.